לך יושב ראש בנק הפועלים דני דנקנר. לפני 5 חודשים הענקת רעיון לפייננשל טיימס, אמרת שם שבנק הפועלים הוא מאוד שמרני בכל הקשור לתיאבון שלו לסיכונים בשוק. הוספת שאין לכם חשיפה לשוק משכנתאות הסאב פריים בארצות הברית, אותו שוק שנפל והפיל כל כך הרבה מוסדות פיננסיים. בשבוע שעבר הודיע הבנק השמרני שלך על מחיקת 1.1 מיליארד שקל, כסף שהלך לפח בגלל אותו שוק משכנתאות קורס. אז ההודעה עבר שבוע וחצי, הבנק לא מצא לנכון להסביר לציבור מה קרה, איך קרה. כנראה שאתם עסוקים בלהסביר שמי שבאמת אשם הוא היושב ראש הקודם. אלא שבנק הפועלים הוא לא חברה פרטית קטנה, אתם לא יכולים להמשיך לפטר יושב ראש, למנות חדש, למחוק מיליארדים ולא להגיד כלום. אתה יודע מה? אף פוליטיקאי לא אמץ לשתוק במצב כזה, אפילו אהוד ברק היה מדבר. כנראה.